כל הכבוד, אלמה. זהרי, תישארי מכופפת, עכשיו תשבי רגע. תשבי רגע. תסתכלי אליי. איפה אנחנו? תיזהרי, תורידי את הראש. במערה. יאללה, תתכופפי ותמשיכי לזחול. תתכופפי שלא יקרה לך כלום. תורידי את הראש, שלא תקבלי מכה. עוד תתכופפי, תסתכלי איך אני מכופף. ממש מכופף. תיזהרי על הראש, אלמה, תסתכלי כל הזמן על התקרה. כל הכבוד, אלמוקי. תורידי את הראש, תיזהרי, זה נהיה נמוך יותר התקרה. הנה, אני רואה את הסוף. את רואה? לאט, לאט, לאט. לאט, לאט, את יחיפה. רגע, שאנחנו נגיע לסוף. לאט, לאט. אם אתם רוצים תעשו. אני אבל נחת. לאט, לאט, אלמה. תחזיקי, רגע. הגענו החוצה. רגע, אלמה, לאט, לאט. תני לי יד. כל הכבוד, תצאי החוצה. תעמדי פה. אלמה, כל הכבוד.